רובין פה, שלא חווה הרבה זמן סוגות, חווה את זה אחרי הרבה זמן בארץ הארזים, ארץ לבנון. בהצלחה רובין. תודה רבה. להגיד לך לברכה רובין? בוא תביא לי את הסוגות. שייק איט. ברוך אתה אדוני מלך העולם, אשר כי שם בצדה וצבא נועלם נטילה תלולה. אמן. עכשיו צריך לעשות דרום. דרום להתחיל? לכיוון ישראל, לכיוון בית המקדש. צפון. לכיוון המשך ההתקדמות. מזרח. למעלה. למטה. לכיוון האיתור. ואז מערבה. ואל המנהרות. אשריך רובין. רק בדק שאתה יודע מה ג' ג' דרך יצירתית, אה? מרגש מאוד, אח. כאן בסוכה הארעית שבנינו לנו, שבעזרת השם בקרוב תהפוך להיות סוכה קבועה. אמן!